אנחנו במדרחוב העירוני של אשקלון, אחד המקומות הכי ותיקים, שהיום אתה רואה אותו חצי קלאץ' כזה, ויש פה הרבה חנויות טובות. אין בו יותר מדי עניין, בשעה 4-5 בערב אתה רואה שהוא נסגר. החלטנו בעירייה להביא לפה גורמי כוח, דברים שיוכלו להשפיע על התנועה במדרחוב. פה הייתה את מסעדת הניצחון המיתולוגית, ברגע שנסגרה העירייה לקחה את המקום, הפכנו אותו, עשינו אותו חדש, והיום האקסלרטור החברתי נפתח כבר המחזור הראשון, מיזם חברתי שבו יזם שיש לו רעיון כלשהו, שהוא רוצה לפתח אותו, אז הוא מגיע לפה ביחד עם אנשי מקצוע, עוזרים לו בליווי, בתכנון, ואנחנו נראה יזמי הייטק שמקבלים בית חם למיזמים שלהם, זה בדיוק פה. והמטרה היא להחזיר את הכוח למדרחוב העירוני, שיהיו פה כמה שיותר אנשים מבלים, יהיו פה פעילויות דרך האקסלרטור, יהיו פה אירועים. אנדרי, מכיר את המשפט להצלחה אבות רבים? אז אתה יכול לשמוע ברשתות ובמסעי בחירות, אני עשיתי, אני הקמתי, אני הבאתי, אל תאמין לאף אחד, היחידי שהגה את הרעיון, היחידי שיזם אותו, הכניס בו חיים, זה משה אטיאס. כדי שנמשיך להתמיד בעשייה שלנו, ב-31 ל-10, פתק לבן, צעירי אשקלון בראשות משה אטיאס.